אני אלמד איך לסרוג את נעל התינוקות החמודה הזו. זה נעל טרום הליכה לשלושה חודשים פלוס. היא נסרגת בחתיכה אחת שמחברים אותה אחר כך ביחד עם כפתור קטן. אני סורגת עם מסרגה 3.5, אבל עם חוט שמתאים לסריגה במסרגה 4. אני משתמשת ב-3.5 כדי שתהיה לי צפיפות גבוהה יותר. אני מתחילה בלהעלות את החוט על המסרגה. אני מחזיקה את החוט הקצר ביד ימין, את הארוך אני מניחה כך ביד שמאל, מסובבת מעל האצבע פעמיים את החוט הקצר ומחזיקה את הקצר והארוך ביחד בצורה כזו. עכשיו אני אקח את הלולה השמאלית, יעביר אותה מעל הימנית. עכשיו אני אקח שוב את הלולה השמאלית, יעביר אותה מעל הימנית ואזרוק אותה החוצה מהאצבע. עכשיו אם אני מותחת את החוט הארוך, הלולאה מתהדקת ואני יכולה להעלות את הלולאה על המסרגה. אני מתחילה עם 11 עיני שרשרת. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ו-11. לתוך העין הראשונה מהמסרגה אני סורגת עמוד וחצי, מלפפת חוט על המסרגה, נכנסת מתחת ללולאה אחת של העין, מלפפת חוט ומושכת. יש לי 3 לולאות על המסרגה, אני מלפפת חוט וסוגרת את כל 3 הלולאות על המסרגה. אני ממשיכה לאורך כל השורה. אני אסרוג עמוד וחצי, לסך הכל 10 תפרים של עמוד וחצי. הגעתי לסוף השורה. כדי לעבור לשורה הבאה אני סורגת עין שרשרת אחת ומסובבת. ועכשיו אני אסרוג 29 שורות של התפר הזה, של עמוד וחצי. אז אני סורגת את השורה השנייה, אני נכנסת עם המסרגה מתחת לראש הראשון, מתחת לשתי הקשתות של הראש, מושכת חוט וסוגרת 3 לולאות על המסרגה. ממשיכה לראש הבא. תמשיכו לסרוג כך 29 שורות. אני מסיימת את שורה מספר 29. סורגת עוד עין שרשרת, מרימה קצת חוט, חותכת, מושכת החוצה את החוט ומהדקת את הקשר. אני מקפלת את החתיכה שסרגתי לשתיים, ובדיוק בשורה המרכזית בקצה זה יהיה האמצע שאני אסמן עם סמן צמר. עכשיו אם אתם לא בטוחים פשוט תספרו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ו-15 ממש במרכז. צריך להכניס את המסרגה למרכז, לצד של השורה, בצורה כזו. לקחת סמן צמר בצבע אחר, שיהיה לכם ברור לראות איכה נמצא המרכז, ופשוט להעביר אותו דרך הפינה הזו. אני פשוט קושרת את הסמן בצורה רופפת. ועכשיו יש לי את שורה מספר 15 שהיא המרכז. מה שאני עושה כרגע, אני סופרת שתי שורות ימינה ושתי שורות שמאלה, וגם אותם אני מסמנת. לקחתי סמן מספיק ארוך בשביל להשתמש בשתי החוטים. אז זה למעשה שורה 14 ו-13,
ב-12, ממש בהתחלה של 13. סליחה, אני מושכת. סמן צמר לצד אחד, בצורה כזו. ב-18, שזה ממש הסוף של 17, אני מושכת את החוט השני. ועכשיו יש לי סימון גם של המרכז וגם של הצדדים בצורה שווה, במרחקים שווים, ומכאן אני אסרוג עוד ריבוע שהוא יהיה מלבן קטן למעשה, שהוא יהיה הבסיס של הנעל. אני מחזיקה את החתיכה שסרגתי כשימין הבד מופנה אליי, זאת אומרת הקצה של החוט שאיתו התחלתי לסרוג נמצא מצד שמאל. העליתי חוט על המסרגה, חוט חדש, באותו הצבע, אפשר גם לבחור צבע אחר. אני מחברת בעין שטוחה, היכן שנמצא הסמן הימני ביותר. אני מכניסה את המסרגה מתחת לשתי חוטים, בקצה של השורה, נכנסת מתחת לשתי חוטים, כאילו הם היו ראש. מלפפת חוט על המסרגה ומעבירה אותו דרך שתי החוטים האלה ודרך הלולאה על המסרגה, מותחת את החוט הארוך כדי להדק את הלולאה, וסורגת עוד עין שרשרת. לאותו המקום אני סורגת חצי עמוד, נכנסת, מושכת, סוגרת שתי לולאות על המסרגה, ועכשיו אני אנסה לפזר באופן שווה 10 תפרים של חצי עמוד מהסמן הימני ביותר לשמאלי ביותר. אז סרקתי 1, אני פשוט נכנסת עם המסרגה מתחת לשתי חוטים היכן שהמסרגה נכנסת, 2, מאחר ומדובר בצידי הסריגה אין באמת ראשים להיכנס אליהם, 3, תשע, והגעתי לסמן השמאלי ביותר, 10. אני סורגת עין שרשרת אחת כדי לעבור לשורה הבאה, ואני מסובבת. עכשיו אני אסרוג שורה שלמה של עמוד וחצי. מלפפת חוט, נכנסת מתחת לראש הראשון, מושכת וסוגרת 3 לולאות על המסרגה. ממשיכה כך לאורך כל השורה. הגעתי לסוף השורה, עין שרשרת, לסובב, תמשיכו לסרוג תפר של עמוד וחצי, סך הכל 10 שורות. סיימתי לסרוג 10 שורות, אני רק אשחרר לרגע את המסרגה, כדי שאפשר יהיה להראות את הצורה הכללית. סרגתי T, את ה-T הזה אני אקפל עכשיו לנעל. צד שמאל פונה אליי, אני לוקחת את הצד שממנו אני מתחילה, צד ימין, ומקפלת אותו לכיוון הרגל של ה-T בצורה כזו. ועכשיו אני אחבר חזרה, אני אעלה חזרה את המסרגה לחוט, ולאורך הראשים של שני החלקים אני אסרוג עין שטוחה. אני נכנסת עם המסרגה מתחת לקשת האחורית של החלק התחתון והקשת הקדמית של החלק העליון, מושכת חוט ומעבירה אותו דרך הלולאה על המסרגה. ולמעשה כך אני סורגת את העין השטוחה לאורך כל הבסיס לחיבור שני החלקים, דרך האחורית של התחתון, הקדמית של העליון, מושכת חוט, מעבירה אותו
דרך הלולאה על המסרגה. כשאני מגיעה לקצה, אני פשוט ממשיכה. אני תופסת קצה וקצה, מושכת חוט וסורגת עין שטוחה, ואני ממשיכה לסגור גם לאורך הצד עם עין שטוחה בדיוק באותה הדרך. כאן כמובן שמדובר על צידי החתיכה הסרוגה ואין באמת ראשים להיכנס אליהם, אין קשת קדמית ואחורית לתפוס, אז פשוט אני תופסת חוט אחד מהתחתון, נכנסת מתחת לחוט אחד של העליון ומסיימת סריגה של עין שטוחה. אני מגיעה לסוף, נשאר לי עוד עין שטוחה אחת לסרוג כדי לסגור את הקצה. אני בודקת שוב עם האצבע, מנסה לדחוף אותה לראות אם יש חור, זה סגור מספיק טוב. אני סורגת עוד עין שרשרת אחת, מושכת את החוט חותכת ומשחררת בצורה כזו. בשלב הזה אני כבר נפטרת מסמן הצמר שהשתמשתי בו כדי למצוא את המרכז של המלבן הארוך, אני לא זקוקה לו יותר ועכשיו יהיה לי הרבה יותר קל להוציא אותו, אז אני ממליצה לכם לעשות את זה עכשיו. השלב הבא הוא לחבר את החוט מחדש, להעלות אותו על המסרגה ולתפוס את הנעל בצורה כזו, לסרוג כאן לאורך הצד. כשמגיעים פה לפינה של המלבן, לתפוס את כל החלקים ביחד, ואני אראה לכם איך להמשיך. חיברתי חוט חדש, עכשיו סיימתי ואני מחברת את החוט החדש בקצה, באזור של עקב הרגל, בעין שטוחה, בצורה כזו. ועכשיו בדיוק אותו דבר, לאורך הצדדים אני אחפש חוט אחד להיכנס תחתיו, מאחר ולא מדובר בראשים. אני נכנסת מתחת לחוט אחד של התחתון, של החלק העליון, מושכת, מסיימת, עין שטוחה. וזה מה שאני עושה לאורך צידי הבסיס של הנעל. אני מגיעה ממש אל הפינה, ועכשיו אני רוצה לתפוס גם את החלק התחתון של הנעל, כאן זה הבסיס של הנעל שנמצא מאחורה, וגם את הפינה ביחד שאני סורגת עכשיו. פשוט לסגור את הצד הימני של הנעל לאורך העובי של שלושת החלקים, שזה העליון והשניים התחתונים שכבר תפסתי קודם. פשוט לסגור כאן את הפינה. אני ממשיכה בקו ישר, וסגרתי את הפינה. אפשר לתת עוד חיזוק אחד של עין שטוחה. כאן זה כבר ממש ממש עבה, אני אחפש להיכנס מתחת לחוט אחד בלבד,
לאורך החלק המשוחרר אני סורגת חצי עמוד. הגעתי לסוף, נשאר לי עוד חצי עמוד אחד. עכשיו אני תופסת את הקצה של החוט הקצר ואיתו אני סורגת עיני שרשרת, פשוט כבר להסתיר אותו. 1, 2, 3, 4, 5. אני רק בודקת שהעיגול מספיק גדול, לא, אני ממשיכה. 6, 7, שוב בודקת שברגע שאני אחבר פה לצד בעין שטוחה, תהיה לי לולאה מספיק גדולה שתתאים לגודל של הכפתור שאני רוצה. אז מבחינתי 7 עיניים הספיקו, 7 עיני שרשרת, ועכשיו פה בצד אני מחברת בעין שטוחה. אני מחפשת להיכנס מתחת לשתי חוטים פה בצד, מאחר ולא מדובר בראש של תפר. עין שרשרת וחצי עמוד לאורך הצד. סליחה, התפצל לי החוט. פשוט לפזר חצי עמוד באופן אסתטי ושווה לאורך הצדדים. כמעט וסיימתי את ההיקף. לקראת הסוף אני אסרוג עוד חצי עמוד אחד. לקראת הסוף אני פשוט מסיימת בעין שטוחה פעם אחת, עין שטוחה פעם שנייה, עין שרשרת, ועכשיו אני יכולה לחתוך את החוט, למשוך אותו החוצה, להדק ולהסתיר אותו בין התפרים. עכשיו אני אוכל לסרוג לי כאן כפתור קטן. זה החלק העליון של הנעל, ככה היא נראית מהצד, הבסיס שלה מרובע. עבור הכפתור פפיון קטן בצבע אדום החלפתי למסרגה מספר 3 וחוט דק יותר שמתאים לסרוג עם המסרגה הזו. אני יוצרת את לולאת הקסם. סורגת עוד עין שרשרת. אני קצת סוגרת את הלולאה שיהיה לי נוח יותר לאחוז בה. מלפפת חוט על המסרגה, נכנסת עם המסרגה למרכז הטבעת, מושכת חוט גבוה לאותו הגובה. יש לי 3 לולאות על המסרגה, אני חוזרת על הפעולה שוב. מלפפת, נכנסת לטבעת ומושכת. יש לי 5 לולאות על המסרגה, אני אחזור על הפעולה הזאת שוב. פעם אחרונה אני למעשה סורגת תפר של בלון. עכשיו אני אלפף חוט על המסרגה ואני אסגור את כל הלולאות על המסרגה ביחד. אני אסגור בעין שרשרת אחת ואסרוג עוד עין שרשרת. זה הבלון הראשון. לתוך מרכז הטבעת אני סורגת עין שטוחה, שתי עיני שרשרת, ואני חוזרת בדיוק על אותה הפעולה. מלפפת, נכנסת למרכז הטבעת, מושכת חוט, אחד, שתיים, שלוש, וארבע. אני מלפפת חוט על המסרגה וסוגרת את כל הלולאות ביחד. סורגת עוד עין שרשרת, עין שרשרת נוספת,
נכנסת למרכז הטבעת, סורגת חצי עמוד, מושכת את החוט הקצר כדי להדק את הטבעת, תופסת את שני החוטים, גם את הקצר וגם את הארוך. סרגתי עוד עין שרשרת, עכשיו אני משחררת את הקצר. תשאירו לכם חוט מספיק ארוך שתוכלו לתפור את הכפתור פפיון הזה בצורה נינוחה על הנעל. כעת מה שנותר לעשות זה להעלות את החוט, להשחיל אותו לתוך המחט. אני אתפוס את שני החוטים יחד, אני אקח את הנעל, אני אסגור אותה בצורה שבה אני ארצה שהיא תהיה מונחת על הרגל, ואני מחליטה שהכפתור שלי ישב פחות או יותר כאן. אני לוקחת את המחט ומכוונת למרכז ויוצאת החוצה. ואני תופסת את הכפתור. עכשיו אני יודעת שהוא יושב לי בדיוק במקום. אני יכולה לשחרר את הכפתור יחד עם המחט החוצה ולהמשיך לתפוס את הכפתור במקום. אני עוברת גם פעם אחת מעל המרכז, פעם או פעמיים, כדי לתפוס את הכפתור טוב יותר. נכנסת מאחורה, יוצאת קדימה. נותנת משיכה, מסדרת קצת את הפפיון הקטן. אני אעשה את זה שוב. כל מה שנותר לעשות עכשיו זה פשוט להסתיר את החוטים הקצרים שנשארו לאורך הסריגה, ויש לכם נעל לגיל 3-4-5 חודשים. הגודל שהתקבל בסנטימטרים, האורך הוא 8 סנטימטר, הרוחב של הרגל 5.5 סנטימטר, אבל כמובן שזה מאוד מאוד גמיש ונוח. סריגה מהנה.